וואי, איזה התרגשות. אני ממש מתרגשת. מרגיש כמו בחדשות. יושבים? יאללה, יושבי. שאלה. מה הדבר הראשון שעולה לך בראש כשאתה חושב על אלקם? טוב, נו, זה קל. תקשיבו. אני גאה להגיד שבאלקם אנחנו אכפתי. ממש חברה שדובונה אכפת לי. יש כאן תחושה של משפחה. החברה דואגת לעובדים שלה. למשל, היה בחור שעבר משבר אישי קשה מאוד, והחברה אפשרה לו לצאת לחודש וחצי לעוד ולאסוף את עצמו. בעיניי זה לא טריוויאלי. האכפתיות מתבטאת בעיקר במצבים קשים. אני זוכר במלחמת לבנון השנייה, פגזים עפו כאן מעל הראש, ואנשים הגיעו לעבודה כמו שעון. כולם היו חדורי מוטיבציה ומגויסים כדי להבטיח שייצור לא ייפגע. יש הסתכלות שמאפשרת שמירה על איזון בין עבודה לחיים. ממש באים לקראתנו. אני למשל יוצא מוקדם יום בשבוע כדי להיות עם הילדים. האכפתיות שלנו ללקוחות מתבטאת בהבנה אמיתית של הבעיות שלהם. אכפת לנו לא רק שהמוצר שלנו יהיה תקין, אלא שכל תהליך אצל הלקוח יעבוד כמו שצריך. בעיניי זה לעשות מעל ומעבר. באלקם אכפת לעובדים מהאיכות של המוצרים, כי הם מבינים את האימפקט שלהם על חיי אדם. אנחנו חושבים המון על החולים, כי הם משתמשי הקצה, ואפילו על המשפחות שלהם. בעבר, באחד ממצאי התקשורת פורסמה תמונה של תינוק שנפגע באיזה פיגוע, והיה מחובר לאחד המוצרים שלנו. התמונה הזאת פורסמה בכל החברה, כדי להדגים לעובדים איך האכפתיות שלנו מאיכות מצילה חיים. אלקם מעורבת מאוד בקהילה. אנחנו מדגישים מאוד את הגיוון התעסוקתי. טוב, מה יש לנו כאן? מי העובד הראשון באלקם וכמה זמן הוא עובד? וואי, התקלתם אותי. אני חושבת שזה ולרי מהלוגיסטיקה. נראה לי פוד. פוד עובד איתנו שנים. העובד הראשון באלקם זה בוודאות שמואל שלומות. הוא עובד באלקם כבר 50 שנה, מהיום שהחברה הוקמה. שמואל הוא דוגמה מעולה ליציבות של החברה ולדרך שהיא מתייחסת לעובדים שלה. בכלל, באלקם חושבים לטווח ארוך בכל המובנים. יש כאן חשיבה אסטרטגית בכל תחומי הפעילות. לא מתקבלות כאן החלטות בשלוף או מתוך שיקולים נקודתיים קצרי טווח. החברה לא יורה לכל הכיוונים ומנסה כל פעם לקפוץ על הדבר החם הבא. אנחנו מפתחים מוצרים איכותיים לאורך זמן. אחרי שעולים מדרגה, מתבססים, לוקחים את הזמן, משפרים את מה שעשינו, ורק אז עולים לשלב הבא. במובן הזה הצמיחה שלנו מגיעה דווקא מעקביות ומהתמדה שלנו. בתחום שלנו, של מוצרים רפואיים, אנחנו מחויבים ללקוחות שלנו לטווח הרחוק. זה ברור לנו שהם לא יקפצו מספק לספק בגלל איזושהי גחמה, ואנחנו מצד שני לא נזניח אותם בגלל איזושהי הזדמנות שקפצה לנו. אנחנו קשובים לצרכים של הלקוחות שלנו וגדלים וצומחים ביחד איתם לטווח הארוך. בהרבה מקרים מדובר כמעט בחתונה קתולית שכזאת, שבה העקביות שלנו עם הלקוחות פותחת לנו דלת להזדמנויות חדשות איתם. באלקם, לעובדים יש אופק גם בתוך המחלקה שהם עובדים וגם באופן רוחבי. המטרה היא לפתח את העובדים גם ברמה האישית וגם ברמה המקצועית, בעזרת הדרכות, הכשרות ומשימות מיוחדות. אני עשיתי הרבה קורסים במסגרת העבודה שקשורים לתפקיד שלי. אני למשל יצאתי לקורס של מנהל אבטחת מידע, לימודים של כמעט שנה. יש כאלה בארגון שקוראים לי אודי פישינג. יאללה, עוד שאלה. מתי ואיפה באלקם נתקלת בהגזמה הכי פרועה? טוב, כאן זה ברור. תהליך הכנה למבדקי איכות ותקנים. איכות המוצרים שלנו באלקם היא ממש הסמל שלנו. המוצרים שלנו חייבים להיות מאוד מאוד איכותיים, מכיוון שהם בתחום הרפואי ומצילי חיים. לכן הם עומדים בסטנדרטים בינלאומיים נוקשים מאוד. המטרה העיקרית שלנו זה יצירת תרבות של איכות, מנטליות בלתי מתפשרת שלא לעגל פינות, וכבוד לתהליכים וכללים מובנים. איכות זה לגמרי במקום הראשון, אין על זה פשרות. זה ממש ב-DNA שלנו, שכל מה שאנחנו עושים באלקם חייב להיות פיין, גם אם זה יותר יקר. בוחרים את המכונות הכי טובות, חומרי הגלם הכי טובים, ומקפידים גם על איכות ויזואלית ומיתוג ברמה גבוהה. אפילו בדברים הכי קטנים. יוצאים לסוף שבוע במלון, בוחרים באופציות הכי טובות. מה, גם אני? חשבתי שאני פטור.
מה הדבר הכי מרגש שקורה היום באלקאם? וואו, יש המון דברים כאלה. אבל לדעתי הדבר הכי מרגש זה האווירה בתוך החברה. זה הרגשה שהכל אפשרי. אבל יש גם רשת ביטחון ומותר לטעות. לפעמים זה מרגיש כמו סטארט-אפ שפועל בתוך חברה גדולה, אבל עם כל היתרונות של יציבות ובקרה. יש כאן שאיפה מתמדת לצמיחה ועידוד של חדשנות. חלק מהצמיחה נוצר באופן אורגני על ידי עידוד של יוזמות פנימיות, וחלק על ידי רכישות של חברות סטארט-אפ בתחומים שונים. הצמיחה באלקאם היא מלחמה בבירוקרטיה מיותרת. חתירה מתמדת לזריזות ארגונית, וזה תהליך של לימוד בלתי פוסק. אמנם התרבות הארגונית שלנו היא די זהירה, אבל יש כאן לגיטימציה ללקיחה של סיכונים מחושבים ולזיהוי הזדמנויות חדשות. אף אחד לא הולך עם דרגות כאן, אין כאן משחקי אגו. זו הרגשה מאוד פתוחה שמאפשרת לכל אחד להביע את דעתו ולהציע שיפורים בכל תחום. אנחנו באלקאם משקיעים משאבים לא מבוטלים בהאצת תהליכים ויצירת תרבות ארגונית שמחבקת דינמיות ושינוי, יחד עם שאיפה לאיכות ועמידה בסטנדרטים קשוחים. זה מין איזון מתמיד שאף פעם לא נגמר בין מהירות וזהירות. אני איילה, ובשבילי אלקאם זה איכות. אני אילן, ובשבילי אלקאם זה צמיחה. אני אינה, ובשבילי אלקאם זה עקביות. אני יהודי, ובשבילי אלקאם זה אכפתיות.